4. רוחות שמיים. כתבה ריקי זקן. מנחל דן עד לאילת יש שביל אחד, ארוך במיוחד, ולכל מי ששואל, זהו השביל לאורך כל מדינת ישראל. נצא לטייל בשבילי ישראל, נתבונן בסימנים ולא נתבלבל. כל שביל ארוך וקצר, כחול אל הים, לבן אל השלג הקר, חום אל המדבר. בכל שביל רחוק או מוכר, את הכיוון נבחר. צפון, דרום, מזרח או מערב, זה המצב, לדעת למצוא כיוון, כל אחד חייב. קל לזכור, עד 4 נספור. למעלה, למטה, ימינה ושמאל, זה הכל. צפונה, דרומה, מזרח ומערב, למצוא כיוון, כל אחד חייב. צפון, למעלה, עד קצה ההר, דרום, למטה, עד קצה המדבר, מזרח לשמש הזורחת, מערב לשמש בערב שוקעת. ארבע רוחות השמיים, ארבעה כיוונים, תמיד נכונים. קל לזכור, עד 4 נספור. מחזור. כתבה ריקי זקן. ממחזרים חומרים ועל כדור הארץ שומרים, זה מה שכולם עושים, ממחזרים. את האשפה שזורקים הופכים לחומר גלם לשימוש חוזר. אז כשזורקים פסולת, לא צריך למהר, יש פח מחזור לכל חומר שאפשר למחזר. זכוכיות, ניירות, קרטונים וסוללות, בקבוקים, פקקים ושקיות. הם יגיעו מהפח
אל מרכז מחזור, בו הם יעברו מהפך, ולאחר מיון נדרש, הם יהפכו למוצר חדש. כך, לפני שנזרוק לפח, נתבונן ונבחר. בפח הכחול נזרוק עיתונים וניירות. בפח החום נזרוק שאריות, למשל קליפות של פירות וירקות. בפח הכתום נזרוק אריזות של מוצרים, כמו קופסאות שימורים. למחזורית נשליך בקבוקי פלסטיק, כמו של סבון נוזלי או מים מינרלי. לקרטוניה נזרוק את כל הקרטונים הגדולים והקטנים. ולפח הירוק מושלכת כל הפסולת שלא ניתן למחזר, כל הזבל שלא חוזר. מהפח למהפח ניתן למחזר חומרים לשימוש חוזר. כולם עוזרים, זה מה שכולם עושים, כולם ממחזרים. יום המעשים הטובים, כתבה ריקי זקן. לעזור לחבר שאוהב, עושה טוב על הלבב. שלום חבר, האם אתה צריך עזרה? איך אתה מרגיש היום? טוב או שקצת רע? ישנם ימים פחות נעימים, גם בימים כאלו לא נשכח, אני תמיד חבר, כך או כך. שלום חבר, האם תרצה לדבר? יחד נספר על רגע נחמד ועל רגע שנחמד בו פחות. גם ברגעים חלשים לא נשכח, אני תמיד חבר, כך או כך. שלום חבר, האם הצלחת לפתור את התרגיל בעצמך? האם התרגיל קשה או קל לך? אפשר ביחד, כך או כך, אני תמיד חבר, לא נשכח. שלום חבר, האם אתה מצליח במשימה או לא מבין מאומה? אני כאן איתך ואשמח להסביר לך, נוכל לעבוד ביחד בהצלחה. גם אני חבר, את הסיפור לפעמים לא מבין ולא זוכר, נוכל להשלים זה את זה.
שלום חבר, אל תהיה לבד. אתה לא חייב לעמוד ולהתבונן מן הצד. נרכיב יחד את הפאזל, חלק ועוד חלק אחד. בוא והצטרף למשחק, אלמד אותך את החוקים ונהיה חזקים. בוא חבר, נעשה מעשים טובים שמקרבים. ולא נשכח, אנחנו חברים, כך או כך. להיות חבר, כתבה ריקי זקן. להיות חבר זה להקשיב. להיות חבר זה לא לריב. להיות חבר זה לתת, זה לקבל, זה לא לקלל. להיות חבר זה לעזור, בשיתוף פעולה הכל אפשר לפתור. להיות חבר זה לחכות ולא לברוח. להיות חבר זה לסלוח ולשכוח. להיות חבר זה לשמוח. להיות חבר זה לא בכוח. להיות חבר זה להבין את הצד השני.